האם היית כאן? חווית את זה? אולי לא. אולי אתה חושב שזה הכל כיפים באוויר וחיוכים למצלמות. אז זהו, שזה לא. זה שלמות של רגע אחד, כישלונות וקנייה ברגע אחר. רעב. שרירים זועקים שמתכווצים במקביל. קור, פחד, וההתפרצות של העומס בבת אחת. כמה פעמים רצית לפרוש, אך לאחר שהיית שם, נוכח וקיים, משקיעה לזריחה, ידעת שלעולם לא תוכל. האם לבך מפסיק לפעום מהזיכרון של הטבילה באגם הקפוא ההוא? מהריח של השותף למסע שלא התקלח שבועיים? ידעת כאבים. אך אתה יודע גם כמה טוב זה יכול להרגיש. אם אתה מוכן להמשיך ולשחות כל טיפה מהחוויה המטורפת הזאת שאנו קוראים לה חיים, אנחנו כאן בשבילך.